יופי, קיבלתם את תשומת הלב שלי. אני לא גזען, אני לא גזען. מה אתם רוצים ממני? אני לא גזען. טוב, מה קורה חברים? ואני אליאמי. איך קוראים לזה? רגע, זה נמצא פה. שכחתי איך קוראים לזה. YT גיימינג, כן. טוב חברים, אני מתכנן לקנות רוקט לינג. האקסבוקס 360 כבר מותקן בבית. משעמם, סתם רציתי, אני מצלם סרטון כזה חמוד. חמוד וכזה חמוד. אז כן, אנחנו רגע, תעשו פיפ רגע, מסך שחור. יא גזען, ליאם. טוב, אני רציתי לדבר איתכם על רוקט לינג ועל יותר סובסקרייברים וצפיות לערוץ, אוקיי? אוקיי חברים, אז תנו את הפייט ויותר צפיות בערוץ ויותר סובסקרייברים. תשתפו גם בקבוצות של המשפחה, תטרידו את אמא שלכם ואת אבא שלכם ואת החברים שלכם, ובמיוחד תטרידו את הצופים. ביי.